נמצאים ככה, אתם יודעים, כבר סמוך ונראה לחודש אלול. יום ראשון, שני, הבאים עלינו לטובה ולמחווה על כל ישראל, בעזרת השם, לחיים טובים ולשלום, ראש חודש. שיהיה ראש חודש הזה סוף בקץ לכל צרותינו, אלא בראש לפדיון נפשנו. ככה באמת כבר לראות פני משיח, לראות בתחיית המתים, לראות במפלת כל הרשעים האלה שעושים צרות. אימא, קרעו ונפלו ואנחנו קמנו בני תודה. אבל, רבותיי, ראה, כן, בראשי רשומות אמרו, ראו אלול הגיע. הנה, אנחנו בפתח של חודש אלול. ומה שאנחנו צריכים לדעת זה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. צריכים לזכור, אחים יקרים, שהברכה זה אשר תשמעו. עצם העובדה שאדם שומע בקול השם. אנשים חושבים, כן, אם אני אשמע בקול השם, יהיה לי ברכה. לא! אז הוא ייתן לי. לא, עצם העובדה שאתה שומע בקול השם, אין ברכה יותר גדולה מזו. ואתה, אין שלווה. אנשים לא מבינים את הדבר הזה. אין שלווה, אין רוגע. אנשים נוסעים להרי ההימלאיה, נוסעים לאלפים, נוסעים לג'הנם, לקבל קצת שלווה. תדעו לכם, אין שלווה בעולם, תעשו סלטות, וזה לא עכשיו באיזה, אני אומר את זה באיזה מאמר, כי אני הולך למכור פה איזה דיל. אין לי מה למכור. אין לי מה למכור לאף אחד. זה משהו שאנחנו משתדלים לחיות אותו ביום יום, כי הם חיינו ורחימנו. אין בעולם מישהו שיכול לקנות את הנחת הזה ואת השלווה הזאת, כמו של בני תורה. תדעו לכם, אין דברים כאלה. אין, אין. אין, אין, אל תחפשו, כי אין. לא משנה מה שלא תעשה. שהטיול שלך יעלה 8 מיליון ו-8 מיליארד דולר, הוא לא יגיע לשלווה שכשאדם יושב ועוסק בסוגיה בגמרא, סוגיה בהלכה, סוגיה אפילו בפרשת השבוע, בניתוח הפסוקים. לא משנה מה שזה לא יהיה. אין ולא תראה בחיים שלך שלווה כמו של אדם שמקיים את המצוות בשמחה. תדעו לכם, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, זה הברכה הגדולה. מה השם נותן לפניכם? מה הוא נותן? הוא נותן תורה, הוא נותן מצוות. אין שלווה ורוגע כמו אדם, אתם יודעים על מה אני מדבר? בן אדם בא, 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 בא לך עכשיו, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום, ובערב חג סוכות, בליל חג סוכות, הוא לא נרדם כל הלילה. מה יש לך, רבי, למה אתה לא ישן? מי יכול לישון? אני יושב לומד, אני מחכה שהוא יגיע הבוקר כבר, אני לא יכול, אני מתגעגע כבר להגיע לרגע שאני אנענה על לולב. אני לא יכול לישון. והתורה יהודי לוקח לולב. ומה התורה אומרת? אתם ראיתם פעם דבר כזה? ולגחתם לכם ביום הראשון. איזה יום ראשון? שחג סוכות. פרי עץ הדר, כפות תמרים, וענף עץ אבות, וער ונחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם 7 ימים. כך לשון הפסוק. מה? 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 אני אקח לולב, ואני אקח את רוג, הדס והערבה, ואני אעשה ככה, ואני אהיה שמח? רק בתורה יש דברים כאלה. אתה מחזיק, ואתה נהיה שמח. אין לך שם המקפצות של האקסטרים, שאתה קופץ ממקפצה של 200 מטר וקושרים לך גומי לרגל, ואתה יורד, ובת אני לוקח לך את האף. אין. אין שם את זה. אין, אין. אתם מבינים? אין. אין כל מיני ריגושים כאלה של כל מיני... אנקונדה, הוא עלה על הרכבת הרים והסתובב, ויעלו שמיים ירדו תאומות נפשם ברעת התמוגג. אין. אתם יודעים איזה, מה יש? יש מצווה. אין סכנת נפשות. אתה פשוט מרגיש ואתה פשוט מחזיק ורועד מהשמחה. אני מקיים את רצון אבי שבשמיים.